כבוד הרב. יש בפרשה הזאת לימוד גדול מאוד לנושא לכבד אחד את השני. לכבד אחד את השני. כמה צריך בן אדם להיזהר בכבוד של השני. ומה זה בכבוד של השני? לא מדברים על כבוד של יהודי. ולא רק כבוד של גוי, אלא כבוד של בן אדם. רואים כמה צריך להיזהר אפילו בכבוד של בן אדם שפל. בן אדם בזוי, כמה צריך לכבד. אפילו אותו צריך לכבד. איפה רואים את זה? אור החיים הקדוש אומר כאן בפרשה. נכון, זה הדבר השני, אבל לפני כן גם רואים את זה. מה רואים? כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר לבלעם, מי האנשים האלה עמך? מי זה האנשים האלה שבאו איתך? מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע מי הם? אומר אור החיים הקדוש, שהקדוש ברוך הוא בא להגיד לו, מי האנשים האלה עמך? אתה מתעסק עם כאלה אנשים? זה לא לכבוד שלך. מי אומר לו? הקדוש ברוך הוא אומר לבלעם, נכון, אומר האור החיים הקדוש, הוא לא בא לשאול אותם מי הם, הוא אומר לו כאילו שאלה רטורית כזאת, מי הם, מה הם, אז אני אומר, הוא לא שאל אותם, אומר האור החיים, הוא לא שאל אותם מי הם, מה השם שלהם, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מי זה בשבילך האנשים האלה, לא מתאים לך להתעסק איתם, הם לא ברמה שלך, זה לא לכבוד שלך להתעסק איתם, איך הכנסת אותם אליך הביתה? אתה בלעם הגדול מכניס כאלה אנשים פשוטים? ולכן בלעם אמר להם, הקדוש ברוך הוא אומר, מעין השם לתיתי להלוך עמכם, הקדוש ברוך הוא אומר, שזה לא מתאים שאני אלך איתכם, תביאו חבר'ה יותר מכובדים, איתם אני יכול ללכת, כי באמת הקדוש ברוך הוא אמר לו את זה. הקדוש ברוך הוא אמר לו שתי דברים, גם אל תלך איתם וגם אל תקלל את העם. אבל הוא התמקד בדבר הזה, שמכבד אותו. אבל רואים פה שהקדוש ברוך הוא כאילו כיבד את בלעם, אומר, דואג לכבוד שלו. באמת לא מתאים לך ללכת עם כאלה אנשים. כאלה שליחים פשוטים, צריך לשלוח לך שרים רבים ונכבדים. אחרי זה היה גם את הסיפור עם האתון. אחרי זה היה גם את הסיפור עם האתון. שהקדוש ברוך הוא עשה שהאתון תמות. למה? כדי שלא יגידו, זוי האתון, שפתחה את הפה והוכיחה את בלעם. שלא יהיה לו בושה. מדובר אפילו אחרי שבלעם, כן, בכל זאת, גם הוא היה בחיים, שלא יהיה אתון. וזה, תראו מה עומד מול מה. אם האתון הייתה נשארת בחיים, איזה קידוש השם היה מזה? אנשים היו הולכים לראות את האתון שפתחה את הפה שלה. משהו, זה כולם היו איזה פילי הבריאה, איזה קידוש השם. והכל בשביל לעצור אותו, שלא ילך לקלל את עם ישראל. לא, אבל זה לא שווה. אם זה יפגע בכבוד של בלעם, זה לא שווה את המחיר. עד כדי כך. כמה חשוב. ומי זה בלעם? לאדם כזה בזוי. לאדם כזה בזוי. ידוע מה שכתוב עליו, שהוא התעסק עם האתון שלו. התעסק עם האתון שלו. אנוכי אתונך שרחבת עליי, מאותך עד היום הזה, ביום אני עוזרת לך, בלילה אני עוזרת לך. בלעם הוא בן אדם שאין לו חלק לעולם הבא. בן אדם כזה שפל, גם עליו הקדוש ברוך הוא דואגת על הכבוד שלו. הקדוש ברוך הוא דואג לכבוד שלו. שומר על הכבוד שלו. רואים את זה גם כשכתוב בתורה שאם בן אדם שכב עם בהמה, אז כתוב שהורגים את שתיהם. גם את הבן אדם וגם את הבהמה. למה צריכים להרוג את הבהמה? אומרת הגמרא, אם אדם חטא בהמה, מה חטא? מה חטא הבהמה? שואלת הגמרא. אומרת הגמרא, שלא תהיה הבהמה עוברת בשוק. ויגידו, אתה רואה את הבהמה הזאת? זה הבהמה שהוא התעסק איתה ובגלל זה הרגו אותה. אתה מבין? בן אדם כזה שפל, עשה כזאת עבירה, דואגים לכבוד שלו. כמה אנחנו צריכים ללמוד מזה, לדאוג אחד לכבוד? עשה עבירה. אבל לא מגיע לו העונש הזה. קיבל את העונש שהוא קיבל סקילה, עונש על העבירה שעשה. אבל את הביזיון הזה לא מגיע לו. את הקדוש ברוך הוא כל דבר מחושב עד, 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 עד הטיפה האחרונה. מה שמגיע לו, מגיע לו. מה שלא, לא מגיע לו. כמה צריכים להיזהר אחד בכבוד של השני. דבר חשוב מאוד. עוד דבר אחד קטן יפה שראיתי. בשם ספר משיבת נפש. כתוב ככה. בלעם הלך בדרך, והאתון לחצה את הרגל שלו, גדר מזה וגדר מזה, ולחצה אותו לגדר, ואחרי זה התיישבה. רש"י אומר, הגדר הזאת הייתה גדר של אבנים. הייתה גדר של אבנים.
מאיפה מה שידע? אולי זה הגדר מעץ. מי אמרנו זה הגדר מאבנים? התשובה היא, בילם, אומרת הגמרא, בילם זה לבן. לבן זה בילם. זה אותו אחד, זה גלגול. עכשיו, לבן, כשהוא רדף אחרי יעקב אבינו, אמר לו, למה ברחת לי? למה נתת לי לנשק את הבנים ואת הבנות שלי? אז מה הם סיכמו? עד הגל הזה ועד המצבה הזאת, שאני לא יעבור אליך, ואתה לא תבוא להילחם איתי, אני לא אבוא להילחם איתך, כל אחד יישאר במקום שלו, וזהו. זה מה שהם סיכמו. עד הגל הזה ועד המצבה, הגל של אבנים, ויקחו אבנים ויעשו גל, שמו שם גל של אבנים. מהאבנים האלה נבנתה הגדר שמחצה את בלעם. למה? אתה עברת על מה שסיכמתם. נשבעתם שמה ועשיתם עדים את האבנים האלה שאתה לא הולך לריב עם יעקב. אתה לא הולך לריב עם הצצאים שלו. פתאום בא בלעם שהוא לבן, הוא בא לריב איתם. אז הגדר באה ומזכירה לו. נתנת לו את המכה. שכחת? אני עד, הגדר הזאת, האבנים האלה הם עדים על מה שהוא הבטיח שהוא לא יעבור. ולכן כתוב אחרי זה שבלעם אמר, הנה ברך לקחתי, הוא ברך ולא אשיבנה. מה זה הנה ברך לקחתי? איפה לקחת ברכות? הרי באת בשביל לקלל, לא בשביל לברך. מי שלח אותך לברך? התשובה היא ששמה, בסיפור שמה אצל לבן, כתוב שלבן נשק את הבנות שלו ובירך אותן. הוא בירך אותם, וכתוב שמה, כתוב שמה בספורנו, שאם התורה כותבת את זה שהוא בירך אותם, זאת אומרת, סתם עוד נקודה, שברכה של אבא לילדים שלו, אפילו אם האבא הוא לא צדיק, זה עוצמה של ברכה של צדיק. לכן זה ככה שביברך אתם. האבא הלבן הרשע בירך את הילדים שלו, התורה מתייחסת לזה, זה ברכה. אפילו שהוא לבן הרשע, אבל כשאבא מברך את הילדים שלו, זה מכל הלב, זה ברכה מכל הלב. אם מתקיים השבוע, כזה רשע, מה גידו, רשע יצא, כאילו הרשע יצא בבא, כאילו... זה כוח של אבא, אז הוא בא בתור אבא. לא בתור הרשע, הוא בא עכשיו בתור אבא. כוח הברכה של האבא. בכל אופן, כיוון שהוא לבן בירך, מי שמברך לא יכול אחרי זה לקלל עוד פעם. אם ברכת, יש ברכה, אז כבר אתה לא יכול לקלל. זה מה שאומר בלעם. אני בירכתי. ברך ולא ישיבנה. אני לא יכול עכשיו להפוך את זה לקללה. לא יכול לעשות את זה. אין אפשרות. הרי כתוב ש... איך קוראים לו? חם הבן של נוח, הרי הוא סירס את אבא שלו וזה, אז הגיע לו קללה. אז מה נוח אמר? ויומר, ארור? כנען. רגע, למה כנען השם? הוא בן שלו. תקלל את חם, למה אתה מקלל את כנען? התשובה היא, את חם אני לא יכול לקלל. כי כשהם יצאו מהטבעה, הקדוש ברוך הוא בירך אותם. הוא בירך אותם כשהם יצאו מהטבעה. את מי הוא בירך? את נוח ואת שם חם ויפת. מי שקיבל ברכה לא יכול להתהפך לו לקללה. אז לכן הוא לא יכול לקלל אותו, אז הוא מקלל את הבן שלו. בסדר. אבל למה הוא לא קילל את חם? כי הוא לא יכול לקלל אותו. מי שקיבל ברכה... לכן זה מה שאומר בלעם, אני לא יכול לקלל את עם ישראל, כי אני הוא לבן שבירך אותם. בהתחלה הוא חשב אולי כן יכול לקלל, כי הוא בירך רק את האימהות, את השבטים, אבל לא את הצצאים. אחרי זה הוא קלט שזה לא ככה, כי האימהות זה לא סתם אימהות, זה אימהות של עם ישראל. כל ילד בעם ישראל בדור הזה הוא בן של האימהות האלה. עד היום הם נקראים האימהות שלנו, לא נקראות סבתות, הם נקראות האימהות שלנו. והוא בירך אותם, בירך את רחל ולאה, ואת השפחות גם כן, אז לכן הוא לא יכול לקלל את הצצאים שלנו. אבל זה תצא נתן, אתה לא יצא. לשחרר את הבנות, את הבנות, ההצעה היא לא לצמודת. ואז התחלנו את הבורמקר, העבור קיבלנו.